היי יפות שלי, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז כן, אני במקום חדש בבית, שאולי לא ראיתם עוד את הרקע, אני בחדר אמבטיה. בדיוק חזרנו מההורים של טל, היינו אצלם בעל האש, בערב חג, היה ממש כיף. אמרתי, אני אתחיל את הוולוג פה איתכן, אני אשטוף פנים רגע. אם אתן שומעות את טל שר ברקע, אז תנסו להתעלם. אני קודם כל משתמשת במסיר איפור הזה של גרניה, שאני מאוד מאוד אוהבת. ואני חייבת לקנות פדים קוסמטיים נורמליים. האמת שקניתי את אלה של סקרה, וכאילו נראה לי בגלל הטקסטורה האיפור לא יורד מספיק טוב כשזה איפור עמיד. אז אני אוהבת את אלה של הסופר פארם, האמת הכי פשוטים, לדעתי הכי מוצלחים. נתן רואות, כאילו זה פשוט נקרא וזה ממש לא נוח להשתמש עם זה. אני רגע שוטפת את הפנים עם מים. זהו, עכשיו אני עוברת לסבון פנים. אני משתמשת כבר תקופה די ארוכה עם הסבון פנים של אקליפטה. זה סבון פנים מוצק חלב נעקות, ממש ממש מרוצה ממנו. אני אישית מרגישה שבגלל שהוא בסקית הזו הוא עושה כמו מין פילינג עדין, ובאזור האף כאילו אין לי בכלל בכלל את השחורים, את הגבוביות כזה שמרגישים לפעמים. אז אני ממש ממש מרוצה. אחרי שסיימתי לשפשף אני גם עוברת עם הידיים, יש מקומות שפספסתי וזה לא נכנס בגלל הצורה, אז אני מנקה טוב טוב. המעבר גם כאילו מה זה עשה לי חשק עוד יותר להשקיע בטיפוח, אני כבר קצת הזנחתי בתקופה האחרונה. טוב, עוד שנייה זה נכנס לי לעין, אני שנייה שוטפת. אני רוצה לנסות פה פדים חדשים, נראה לי, וואי של מי זה? של אוריאל. פתחתי את זה היום, חשבתי בהתחלה שזה אותיות כאלה לעיניים, נתתי כולי נפוחה. ואז קלטתי שזה פדים ללפני השינה. כל לילה אחרי שמנקים את הפנים עם סבון, בעצם לקחת פד אחד ולעבור על כל הפנים ולהימנע מאזור העיניים והשפתיים. זה משהו אנטי אייג'ינג, בוא ננסה, מה אכפת לנו. קיבלתי את זה בחבילת ההפתעות של גילטי. פשוט נותן בינתיים תחושה רעננה, כן יש לזה ריח טיפה של אלכוהול, אבל ניתן לזה ככה להיספג רגע ואני אשים קרם לילה. האמת שלאחרונה אין ממש קרם קבוע שאני משתמשת בו, יש כזה, אני מגוונת, יש לי את הסרום הזה שאני משתמשת בו שהוא מעולה, אני שמה אותו בעיקר בבוקר, הוא גם טוב כבסיס לאיפור. יש לי את ה-Advanced Night Repair שחדש שאני רוצה לפתוח בהמשך, אני מתה על הסרום הזה, מאסתי לכן עליו 100 פעם, אבל יש לי הרבה מוצרים פתוחים וחבל לי לפתוח עוד אחד. יש לי פה קרם עיניים וקרם פנים של אקליפטה שאני שמה בבוקר הרבה פעמים, וכרגע אני אשים את הקרם לילה של קליניק שהוא מעולה, וגם אני צריכה לסיים אותו כי אני פותחת, כי בא לי לנסות ובא לי לראות ולשתף אתכן. אז אני פשוט משתמש בו. אין, כמה זה נוח שהכל במקלחת, מרגישה שיש לי את הפינה שלי למרות שזה כאילו הזוי. וגם ההורים של טל אתמול כשיצאנו, אז כאילו יצאנו עם שני הרכבים, כי זהו, אנחנו עוברים. אז הם אומרים לנו, רגע, אבל מה אתם עושים עם שני רכבים? אמרתי להם, כי אנחנו עוזבים, מה זאת אומרת? כאילו, נראה לי אף אחד עוד לא קולט שזהו, שעזבנו, וזהו, באים עכשיו כאורחים. תראו, אני אראה לכם את הפינה פה שעשיתי. אז קודם כל זאת אני, פתחתי כבר כפתור כי התפוצצתי מהאוכל ברמה מפחידה. אני חייבת לתלות כזה למגבות כי אני לא אוהבת את איך שזה נראה, אבל כרגע זה מה יש. ופה תראו בארונית, יש לי את כל המוצרים שלי שזה כל כך כל כך נוח. פה שמתי את המסכות לפנים, יש את הפדים גם שהשתמשתי, וכמה מוצרים של טל שהביאו לי בשבילו כאילו לזקן וזה, שבטח זה יישאר פה עד שאני לא יודעת, עד שאני אזרוק את זה כי הוא פחות משתמש, אבל אולי אני אשכנע אותו. פה יש כל מיני קרמים שאני משתמשת בהם, יש הדאודורנט הזה אגב שאני מתנסה בו בכמה ימים האחרונים, ובינתיים אני ממש ממש מרוצה. מי שעוקבת באינסטגרם אולי ראתה שאני כזה הרבה פעמים סובלת מפריחה, לא מפריחה, מגירוד בבית צ'כי, מדאודורנטים שיש בפארמים, ועכשיו אני מנסה את הדאודורנט של פיות, וגם יש לו ריח מעולה וגם הוא מנטרל טוב את הזיעה והוא לא שורף לי, אז אני אמשיך לנסות.
כי לפעמים התופעות לוואי מגיעות כמה ימים אחרי. זהו, ופה יש לי גם את הקרם שהראיתי לכם, סבונים. פה יש לי גם סבונים שאני כרגע משתמשת בהם. נגיד, יש פה את הסבון של קלינינג גם שאני אוהבת. ופה יש לי אחד חדש, אז אני שומרת בארון. כן, זהו. זהו, לא הראיתי לכם גם במקלחת. קניתי את המעמד הזה מהמקסטוק. אני סתם כזה מראה לכם תוך כדי דברים מהדירה, כי כתבתם לי שאתם בא לכם לראות. אז הכי זול שמצאתי זה במקסטוק ב-60 שקלים, באמת בחנויות האחרות זה הרבה יותר יקר. ויש לי פה את המוצרים שאני משתמשת בהם, יש לי פה את השמפו של המיקה שהתחלתי עכשיו להשתמש בו, עד עכשיו הייתי משתמשת בשמפו אחר, סבון גוף של אקליפטה, פילינג, המסכה שלי שאני הכי אוהבת של המיקה, פה יש בלם של אסטי לאודר להסרת איפור שהוא מעולה, פה זה של טל, שמפו וסבון, וזה לשטיפה אינטימית שהאמת. חייבת להמליץ לכם על המוצר הזה, אני מתנסה בו בשלושה שבועות האחרונים בערך. מעולה ברמות, ובכלל יש לזה סדרה שלמה שאני מתנסה בה. ממש ממש מרוצה. זהו, זה ככה הפינה הזו. זהו, אני מרגישה סופר רעננה, אני אלך להחליף עכשיו לפיג'אמה, ואני חושבת שאני אחזור אליכן מחר בבוקר, פשוט רציתי כזה להתארגן איתכן לשינה. אני אשב קצת על המחשב עכשיו, ואני אלך לישון, ואנחנו ניפגש מחר. האמת שהשעה כבר כמעט 5, איזה כיף זה, כמה ימים האלה של החגים, החופש בבית, גם עם המעבר והכל, זה יצא לנו בול. אני, אם אתן רואות, מאופרת. אני מרגישה קודם כל שמלא זמן לא שמתי אייליינר, אני מרגישה פתאום מה זה יפה. אז באמת צילמתי לכם בבוקר סרטון, סרטון ראשון בבית. אני ממש מקווה שאני אצליח לחזור לצלם גם יותר סרטונים ולא רק ולוגים, למרות שלאחרונה באמת אני מצלמת יותר ולוגים כי זה מה שיוצא וזה כזה על הדרך וחלק מהחיים, ויושבת לצלם סרטון זה ממש לבנות אותו, זה הרבה יותר קשה מן הסתם, אבל אני ממש אשתדל בקרוב להתחיל לעשות את זה. אנחנו כבר אחרי ארוחת בוקר, הכנתי בלינצ'ס, ואחרי ארוחת צהריים שהכנו בנינג'ה. אין לנו כרגע תנור עדיין, לא זוכרת כבר אם סיפרתי לכן, אנחנו צריכים להזמין. אבל האמת שבינתיים הנינג'ה עונה על כל הצרכים, זה יוצא סופר טעים, זה יוצא מהר. ואם בא לכן שאנחנו נעשה אולי גם סרטון של מה אני אוכלת ביום שאני מכינה בנינג'ה וכאלה, אז תגידו לי למטה. זה פשוט גאוני, זה מקצר את הזמן הכנה ברמות מטורפות. כאילו גם אם היה לי תנור, אז נגיד את תפוח אדמה הייתי מכינה בנינג'ה, כי זה הרבה יותר מהר. הכנו יום חזה אוף בנינג'ה, וגם זה תוך 6 דקות משהו כזה היה מוכן ויצא סיסי וטעים. ובמעבר חד אני רוצה להראות לכם את החדר שינה שלנו. האמת שלא הספקתי לשתף אתכם בתהליך העיצוב, כי אני מרגישה שהייתי מאוד לחוצה וקשה לי כאילו לצלם תוך כדי שהכל מבולגן והכל בסקיות ובקופסאות, וכאילו להתחיל לצלם זה פשוט הרגיש לי מבולגן מדי. אז הרוב מוכן כבר בבית, אבל אני רוצה להראות לכם איך יצא, אז בואו נלך לחדר. אז זה החדר שינה שלנו. יש פה את המיטה, החלפנו מיטה. אתן זוכרות, הייתה לי מיטת עץ לבנה מאיקאה, והחלפתי למיטה אפורה כזו על רגליים. זה נראה לי גם הרבה יותר נוח. היתרון במיטה ההיא היה באמת שהיה הרבה מקום מחסון מתחת, אבל אני ממש ממש אוהבת את המיטה הזו ואת איך שהיא נראית. אני צריכה עוד לקנות קריות כזה שיהיה לי מעל המיטה ולקנות כיסוי, אבל כל זה יקרה בהמשך. זו הפינה שלי, המנורה הזו שאני ממש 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 אוהבת, היא מאיקאה. תראו איזה יפה היא, היא גם לא יקרה האמת, היא עלתה לדעתי 95 שקלים. מדליקים אותה מפה והיא עושה אור ממש ממש נעים בלילה. אני מאוד אוהבת שיש אור קטן ונעים. ופה יש את הארון, שזה בעצם ארון קיר עם מראה גדולה, שלי זה סופר נוח, זה ארון ממש ממש גדול, ואני אוכל לצלם לכן פה את האוטפיטים שלי, וזה כאילו יש מראה ענקית, זה סופר כיף. והאמת שזהו, זה כאילו החדר, הוא מאוד מינימליסטי תכלס, אנחנו רק ישנים פה ומתלבשים, אז אני לא רוצה לא להעמיס, לא לשים פה יותר שום דבר. אין פה כאילו יותר מדי מקום למען
האמת, כדי לדחוף עוד דברים, אז אני רוצה להשאיר את זה ככה. פה זה הארון שלנו. הארון מאוד עמוק, שזה משהו שממש ממש אהבתי. שיש לנו הרבה מקום, פה זה הבגדים של טל, הבגדים שלי, עוד בגדים שלי, עוד בגדים של טל. פה יש תליה, ואני פרגנתי לטל. כל התליה שאתן רואות פה זה שלו. שלא תגידו שאני לא מפרגנת לו, והתליה שלי היא בחדר אחר. כל המעילים שלי סוף סוף תלויים ולא מקופלים מתחת למיטה. הרי עד עכשיו היה לנו ארון אחד, והיה גם תליה שלי, גם תליה של טל, ויש לי מלא מעילים באמת. האמת, עכשיו במעבר קלטתי את הכמות הפסיכית של המעילים שיש לי, אז הם צריכים מלא מקום, אז זה בחדר אחר. ותראו, אם יש משהו שאני הכי אוהבת בבית הזה, זה האור. תראו את האור, כאילו אני בלי מנורה אחת. אני אשכרה מסתנוורת כבר מרוב השמש שנכנסת לפה, ואני לא צריכה להשתמש כאילו ברינג לייט, יש אור טבעי, זה הכי יפה, זה הכי כיף לצלם ככה. אני כל כך מרוצה, גם החדר ביוטי שלי מלא באור, מפוצץ באור, ואני אעשה לכם סיור בחדר ביוטי כשאני אסיים אותו לגמרי. סופר כיף שיש לי עכשיו את הפינה שלי לצילומים ולדברים האלה. אז מפה לשם, בזמן שהייתי בעבודה, הגיע לנו המזרון. איזה כיף. אתן לא מבינות איזה נוח הוא. אז עכשיו אני חייבת להוריד את הניילון ואני אשים מצעים נקיים, ווואי, כל כך כיף שזה הגיע. אין ספק שהדבר החכם היה לעשות זה לחכות לטל שהוא יבוא וירים את המזרון הזה ונעיף את הניילון, את כל זה. אבל אין לי תחיית סיפוקים, ורציתי כבר לסדר את המיטה והורדתי את זה. היה קשה, אבל שרדנו, ועכשיו אני צריכה לשים מצעים. זהו, המיטה שלי מוכנה, תראו איזה מצעים יפים. אני חונכת אותם לראשונה. שמעו, המזרון כל כך גבוה שאשכרה לא רואים את הלמעלה של המיטה. זהו, עכשיו נוכל לישון סוף סוף בכיף. ואני רוצה לראות לכם מה קניתי במקסטוק. אז זה מה שקניתי ממקסטוק, האמת שכמו שאמרתי, דברים שהם יותר שימושיים כאלה שראיתי שחסרים לי. זה קניתי לשירותים בחדר שלנו, שאנחנו האמת פחות משתמשים בשירותים האלה, אבל אמרתי חייב שיהיה שם סבון. יש פה קופסאות לאוכל וכאלה, מתלה לדלת. נגיד הקולב הזה בחנויות אחרות ראיתי ב-50, 60, 70 שקלים, ובמקסטוק הוא עולה 20, אז כאילו מי שהמציא את המקסטוק הוא פשוט גאון. מסננת שהייתה חסרה לי לפסטה, קופסה מזכוכית שגם המחיר שלה 15 שקלים, בכל חנות אחרת זה הרבה יותר יקר, אז זה ממש ממש שווה. זה בעיקר אם אני לוקחת לעבודה אוכל, אז שאני אחמם את זה במיקרו, זה נוח שזה זכוכית ולא פלסטיק. וקניתי גם קופסאות אחסון ב-5 שקלים כל אחת. בסה שהם לא היו לפני, קניתי לפני זה ב-10 שקלים, וזה יותר זול. אז זהו, זה מה שקניתי במקסטוק. באתי להגיד משהו, ואז נזכרתי שגם קניתי את המתלה הזה לכביסה. זהו, אז הוא עלה לדעתי 60 שקלים. חוץ מזה אני חייבת לספר לכם שכל פעם שאני מעלה באינסטגרם, בסטורי, כל מיני מציאות כזה מהמקסטוק, מלא בנות שאלות אותי באיזה סניף אני, וזה באמת סניף סופר שווה. הסניף בפולג בנתניה הוא סניף ענקי, תקשיבו, כל יום ברמה שאם אני באה יום אחרי יום, מתחלפת שם הסחורה, כאילו לא מתחלפת אבל מתחדשת. מלא דברים חדשים, כל הזמן אני רואה אותם פותחים סחורה, אז זה סופר שווה, באמת המחסות סניף שווה באזור השרון, אז נתניה פולג. ואני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג, אני ממשיכה לצלם לכם, ממשיכה כל יום כזה את הוולוגים, אז אני ממש שמחה לראות שאתן צופות ונהנות, ואמרת לי להמשיך לצלם, אתן לא מבינות כמה זה נותן דרייב ומוטיבציה, אז תמשיכו להגיב לי, אם אתן עדיין לא רשומות, אני אשמח שתירשמו לערוץ, שתשאירו לייק, תגובה, אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו נפגש בוולוג הבא, ביי ביי!